מערכת של מסכי זיפ וגג נאסף חשמלית. מסכי זיפ ניתן לראות דרכם את הנוף. יש לנו כאן 7 מסכים חשמליים פלוס דלת אלומיניום של כניסה לרחבה. קפל את הגג, גג פלוס תאורה. בלחיצת כפתור מספר 3 כל המערכת נאספת, חוקית, אטומה ומוארת. כפי שאמרנו, זה סן פרוטק. עכשיו ניתן לנצל את השטח לאירועים קטנים, להרצאות וכו'.